לגבי נתניהו וסודן עצמה, אמרתי את זה פה לדעתי באחת מהתוכניות הקודמות. בלא מעט מהמדינות שקשורות בהסכמי אברהם, אולי בכולן וגם במדינות אחרות באזור, ראו ורואים בכניסה של נתניהו בחזרה לתפקיד את האיתות לזה שאפשר להתקדם יותר, ואת זה שיש הנהגה, הזכרנו את זה בשיחה הקודמת, מול איראן שמאיימת בעצם על האזור כולו. אז איראן גם כן בתוך המשחק. הנה שובם של הסכמי אברהם, דורון. אמרו שזהו, דרך אגב, יאיר חתום על ההסכם הזה? הוא התחיל את המהלך. הוא התחיל את המהלך. לא, רק שנדע, שלא יהיה לנו, לא יהיו לי הבנות, אתה יודע, לא רוצה תקלות, כן. לא בישל, אבל התחיל את המהלך לפני הגול, אתה מכיר את זה. קודם כל, זה הישג, אין ספק שזה הישג כביר, ובדיוק כמו שדני אמר, על אחת כמה וכמה, זה לא טראמפ שנתן רוח גבית אוטומטית לנתניהו, זה ממשל דמוקרטי. אני אישית לא האמנתי שתחת הממשל הדמוקרטי ההסכמים האלה יתקדמו, וזה שזה קרה... כזו מהירות, זה כמעט פחות לחודש. זה קרה תחת ביידן, זה מפתיע, וזה בשורה נהדרת. השאלה... אמרתי, אתה יודע, אני זוכר שבהסכם האמירויות, אז נחום ברנע כתב בכותרת ראשית שה-F-35, אוי ואבוי, מה קרה לנו? שה-F-35... עסקנו בזה כמעט חצי שנה ב-F-35. זהו, זה... הגיע דרך אגב, דני, הגיע F-35? לא. אה, עוד לא הגיע. זהו, זה, ליום למחרת עשו מערכון, שבמערכון האיראנים מחליטים לעשות שלום עם ישראל, חושבים איך להשמיד את ישראל, ואז מישהו שם, היתולות אומר, אנחנו נעשה איתם שלום, נקבל F-35, ואז נשמיד אותם. זו האווירה. אז נראה מה מחכה לנו מחר. אולי יגידו שהסודנים מקבלים פנטומים, או סקיוקים, או מיראז'ים. בוא נראה. שהוא אומר עוד שזה... מכניס את, אם באפריקה היו מדינות שהססו עם להרחיב יחסים ולהגדיל יחסים, הסיפור עם צ'אד היום שפתחה את השגרירות והסיפור עם סודן בעצם פותח בפנינו את אפריקה, המשמעות המדינית של זה היא גדולה, כי גוש אפריקה באום, בוא ניקח אותך זה גוש של הרבה מדינות שיכול לסייע. זה קשור לשינויי השלטון כאן? הוא אמר כן, שניהם אמרו כן, גם דורון וגם... מה אתה אומר? אני אומר בוודאות שכן, זאת אומרת, גם ההגעה של בלינקן, אני אגיד, גם עוד שחקן שהוא מאחורי הקלעים, רון דרמר. רון דרמר הוא שחקן שמכיר את האזור הזה ואת מארג הכוחות בצורה מדהימה, אבל לא פחות מזה הוא מכיר את מארג הכוחות בארצות הברית. אתה לא יכול לתפור אירוע כזה בלי לתפור את מארגי הכוחות האלה יחדיו, ואני אחזור עוד פעם. איראן, איראן, איראן. זאת אומרת, אילו לא היה... אילו לא היה נתניהו שנייה אחת, דוד. כן, תגיד מה. זה מה שרציתי לשאול. אילו היה עכשיו יאיר לפיד... לא היה, נקודה. הנה, אני אומר את זה פה, לא היה. לא היה המארג, המארג האזורי, הם לא היו סומכים, הם לא סמכו על המבנה כפי שאני יודע. כי זה משהו די משמעותי מה שאתה אומר. זאת אומרת, זה לא פה, אנחנו יכולים להתווכח איזה פסקה כזאת, פסקה אחרת, כל מיני דברים פנימיים כאן. אבל מה שאתה אומר, בעצם המצב המדיני של ישראל בעולם, שונה לחלוטין אם נתניהו ראש ממשלה או אם יאיר לפיד ראש ממשלה. אבא שלי, זכרונו לברכה, לימד אותי שהנגר לא יזמר, שהזמר לא ינגר. כל אחד יעשה מה שהוא יודע לעשות. יש לי פה את המומחה מספר אחד מדיני, את דני זקן, חברי הטוב, משדר איתי לצידי. דני, תסביר אתה, למה אני... אף אחד לא יכול לקחת מנתניהו את המעמד המדיני העולמי שיש לו, בוודאי האזורי, כמנהיג... גם, סליחה, גם מול איראן, גם ככלל כמנהיג אזורי וגם כמנהיג בעל השפעה רבה מאוד, בעיקר בארצות הברית, גם באירופה. עכשיו, בארצות הברית דיברו כל הזמן על זה שמול הדמוקרטים הוא השתכסך, הוא השתכסך עם הדמוקרטים ואין לו השפעה שם, ורון דרמר בכלל, פרסונה נון גרטה במפלגה הדמוקרטית. אני חושב שהסיפור הזה של סודן היום, מעבר לעניינים עם סודן עצמה, הוא ההוכחה הכי טובה לכך כמה האמירות האלה היו... איך נאמר בעדינות, הכי לא נכונות שיש. תראה, אני ראיתי את הרעיון של נתניהו ב-CNN, וצריך להודות... אחלה רעיון, אני מוכרח להגיד לך, כמה שהתקשורת ניסתה להרוג אותו, אחלה רעיון. צריך להודות שהשיטה שהוא מציע שם, היא הריאלית היחידה להשגת שלום עם הפלסטינים, כי המסע ומתן הישיר עם הפלסטינים לא מבשיל, וזה גם לא הבשיל בתקופת רבין, ולא בתקופת פרס, ולא בתקופת ברק, ולא בתקופת אולמרט. והדרך הזאת לבוא, לעצור את הטבעות האזוריות מבחוץ, היא כרגע,